שלום חברים, אז מה ההיגיון שבן אדם שלא עשית לו שום דבר רע ישנא אותך? למה מישהו שונא אותך למרות שלא עשית לו שום דבר רע? ומה שצריך לדעת זה שאם מישהו שונא אותך, לא בהכרח שעשית לו רע באופן ישיר, אבל בהכרח שרע לו ממך. אני אסביר מה הכוונה. בן אדם אוהב את מה שעושה לו טוב, ובן אדם שונא את מה שעושה לו רע. אם מישהו שונא אותך, זה אומר שרע לו ממך. למה רע לו ממך? מה עשית לו? אז לא תמיד עשית לו משהו, אבל בכך שעשית לו רע. לדוגמה, אם הוא מקנה בך. אם מישהו חי חיים טובים, אבל כשהוא רואה אותך, הוא מקנה בך. למה אני לא כמוהו? למה הוא יכול ואני לא? למה הוא מצליח ואני לא? ואז הדבר הזה גורם לו להרגיש רע עם עצמו, ואז בגלל שהוא מרגיש רע עם עצמו, לכן הוא שונא אותך. אז לא בהכרח שעשית לו רע באופן ישיר, אבל בהכרח שרע לו ממך. אני אתן סתם דוגמה. נניח שאנשים, יש נשים שהן שונאות בחורות שלא רוצות להביא ילדים. למה? מה את שונאת אותה שהיא לא רוצה להביא ילדים? מה זה מפריע לך? התשובה היא שאותן אלה, לדוגמה, שיש להם ילדים, הן לא שלמות עם זה שיש להם ילדים, ואז הן רואות בחורה שאין לה ילדים, אז בתת מודע זאת שיש לה ילדים אומרת לעצמה, למה אני לא כמו זאת שאין לה ילדים? הרי תראה אותה, אין לה ילדים, וזה נראה שטוב לה, לא נראה שרע לה. ואני לעומת זאת, יש לי ילדים, טוב לי, אבל אני לא בדיוק שלמה עם זה. אז הבחורה, לדוגמה, לפעמים שיש לה ילדים, היא מקנית בבחורה שאין לה ילדים, איך זה שיש לה אומץ, איך זה שהיא יכולה, איך זה שהיא מסוגלת, אז היא מתחילה לשנוא אותה. בקיצור, מה שאני אומר חברים, בן אדם אוהב את מה שעושה לו טוב, בן אדם שונא את מה שעושה לו רע. אם מישהו שונא אותך, בוודאות שעשית לו רע. אבל לא בהכרח שעשית לו רע במובן של באת הרבצת לו, עשית לו משהו. לפעמים, עצם זה שאתה מצליח יותר ממנו, עצם זה שיש לך אומץ שאין לו, זה גורם לו לשנוא אותך כי זה עושה לו רע. ואז הוא, במקום שהוא ישפר את עצמו, במקום שהוא יחזק את עצמו, במקום שהוא יעשה לעצמו טוב, הוא אומר לו, הכי טוב שאני אשנא את הבן אדם השני, ואני אשמיץ אותו, אני אחרף אותו, אקלל אותו, אגדף אותו, ואז זה יגרום לי, המקנה, לקנה בו פחות. כי אם הבן אדם, לדוגמה, שיש לו ילדים, הוא מתחיל לשנוא ולקלל ולשמיץ ולחרף את ההוא שלא רוצה ילדים, לדוגמה, אז בעצם זה עוזר לבן אדם שרע לו, לעשות ריחוק רגשי, להגיד אני לא רוצה להיות כמו, הוא זבל שהוא לא רוצה ילדים. ואז הבן אדם כאילו טוב לו עם עצמו איפה שהוא נמצא, וזה עוזר לו, זה שהוא שונא אותך, זה עוזר לו לא לקנא בך. ולכן חברים, הרבה פעמים מישהו שונא אתכם כי הוא מקנא בכם. וגם מהצד השני, תחשבו על זה, שאם אתם שונאים מישהו, הרבה פעמים אתם שונאים אותו כי אתם מקנאים בו. יש אנשים ששונאים את ביבי כי הם מקנאים בו. ותחשבו על זה. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב שנאה, למה מישהו שונא אותך, למה מישהו שונא אותי, איך לא לשנוא אחרים, קינה, קנאות, למה מקנאים, איך לא לקנא. כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.